ואתם גם כן יכולים לעזור לי באור אותיות עופר. מה זה? נו לי מטבע. מה שרק עושה, נו לי מטבע. חברת החשמל, נו לי מטבע. על המים מסתכל, ראיתי שאני מתארגן למשבר, התחלתי עוזר, אבל אתה תמיד מתקרות. שברת רישיון ועורכי חיישים שם כסימון ואחרים צפים אבל הבית הוא את פרים עבור גם את זה תלמידי ריבון. אני למדתי מקצוע דרוש ונחוץ, כדי שבבוא היום לא יהיה דחוק ולחוץ. הצמדתי בבאס, הייתי חרוץ, קשר המערכת היה עוד יותר חרוץ. מצאתי את עצמי עם הגיטרה בחוץ, הולך ורזה, אבל עברנו את פרעה. לפעמים אני חוטף את זה בזה, אוטובוס שעפות מורדת, יציאה מלכש, עקב נדרות ולחות, מריה משתירה, ויוצאה לגיבוש, ויש כאן פה איזה ביקוש, או שחלטות, בקר, לפעמים בפרצוף, המרפק הזה. Yeah.